ישבתי לעבוד והרגשתי שכאילו כל העולם כולו מסתכל ומחכה ממני לתשובות שהן לאו דווקא קשורות כרגע לעבודה. ומאחר שהרבה פעמים אני מוצאת את עצמי מפסיקה עבודה או מפסיקה דברים אחרים שאני עושה כדי לענות לצרכים של האנרגיות שמגיעות הנה בבקשה של הדרכה, החלטתי להקליט צורה בצבע מסוים שמאפשרת לכל האנרגיות, הנשמות, התודעות, האנשים, מה שזה לא יהיה, שמגיעים לכאן, לקבל את התשובות שלהם, מבלי שאני אצטרך לעבוד בזה בצורה מסיבית, כי כמו שכולכם בטח יודעים, לפעמים אנחנו רוצים פשוט לעשות דברים אחרים שקשורים אלינו. אז אם גם לכם יש לפעמים את התחושה שאתם יושבים לעשות איזושהי עבודה רוחנית או אנרגטית ופתאום כל העולם כולו דופק לכם בדלת, פיזית או אנרגטית, אתם יכולים ליהנות מהסרטון הזה ולתת לצורה לרוץ על המסך פעם, פעמיים, העיקר שתזמינו אותה למרחב שלכם, כך שכל מי שמגיע יקבל את התשובות שהוא רוצה, ואתם תוכלו להיות פחות או יותר חופשיים לעשות דברים אחרים. השם של הצורה בשפת האור נקראת אהבה חסרת תנאים, אהבה ללא תנאי, והצבע הוא צבע של ריפוי מנטלי, כאשר השילוב מתייחס לסוג הלחץ או ההצפה או הבלבול שהרבה אנשים שמגיעים לפתחנו לבקש עצה ועזרה, בין אם זה בגופם הפיזי ובין אם זה ברמה האנרגטית, זה מתייחס לבלבול הזה שהם חשים, והצירוף של הצורה של אהבה ללא תנאי עם הצבע של המרפא המנטלי מאפשרת לכולם לקבל את מה שהם צריכים, את הידע, את האנרגיה, את התחושה, ולעשות לעצמם סדר, חזרה, באיך נראה העולם. אז אני נותנת לצורה הזאת לרוץ על המסך במשך כ5 דקות, ופשוט תאפשרו לה להיות במרחב שלכם. אני לא יודעת מה איתכם, אבל אצלי כבר יש שינוי מאוד משמעותי באנרגיה. כשאני מדברת על האנרגיה שאני חווה מבחוץ, שלפעמים אני מרגישה אותה כמו איזה משהו, סופה כזאת שמתנגשת בפרצוף, של כל הרצונות, השאלות, העניינים, דברים שבאים חיצונית לנו. למרות שכאמור אני מניחה שגם אם אתם במצב של בלבול ואתם רוצים כאילו שהרוח או שהעולם יגיד לכם דברים ויעשה לכם סדר, גם אז אתם יכולים להשתמש בסרטון. אני יצרתי אותו למטרה אחרת, אבל הצורה והצבע יעבדו. אז באמת שיהיה יום נעים ושאף אחד לא יישאר בלי תשובות ובלי מפה מנטלית מינימלית שמאפשרת לו להבין קצת מה קורה בעולם היום ובכלל.